לפני שאנחנו נאמר על הפרשה, אני רוצה לומר, החיילים שלנו, צבא ההגנה לישראל, מוסרים נפשם בכפם, נכנסים בגוף של אריות, זורקים עליהם טילים, זורקים עליהם כל מיני קשת. חלמם תבוא בלבם וקשתיהם תשברנה. כן, והם מסכנים את עצמם. כמה צריכים לברך אותם. אלמלא הם, היו לנו זמן נכונות ללמוד תורה, לפתוח ספר, כולנו היו תלודים, הם מתאינים של הרשעים האלה. הנה שדרות, הנה אשקלון. מה שעושים שם? עושים שמות. מהודות למי שעוצרים את הרשעים האלה? רק החיילים שלנו. השם יעזור להם. אלה ברכב ואלה בסוסים, אנחנו בשם אלוהינו נזכיר. ישתבח שמו הקדוש ברוך הוא. הוא יגביר את החיילים שלנו, הוא ישמור אותם, הוא ינצור אותם, הוא יעזור להם. נפלו אויביהם לפניהם יחרב, נפלו לגמרי לפניהם. הקדוש ברוך הוא יצליח את החיילים שלנו. בכל מקום שילכו, הקדוש ברוך הוא בגבר ישראל. ייתן להם כוח ובריאות ועוצמה ובריאות ואומץ. כן? להכות באויבי ישראל. לכן, אנחנו צריכים להתפלל עליהם. בלעדיהם אנחנו לא יכולים ללמוד תורה. בלעדיהם אנחנו לא יכולים להתפלל. לכן, צריכים כל אחד ואחד חייב להתפלל. נמצאים בצרה, נכנסים זקנים בגוף של אריות. בתוך עזה עליון. כן? איך נכנסים זקנים? בסכנה. צריכים להתפלל עליהם. שהשם ישמור אותם. אלה נמצאים במצוקה, בצרה. והם החיילים שלנו. עם ישראל, כל אחד שווה עולם מלא. כולנו מתפללים עליהם. השם ישמור אותם ובואם. לחיים טובים ושלום. מעתה ועד עולם. צריכים להתפלל. כל שני וחמישי בשעת כסף תורה, לעשות משברך לחיילים שלנו. אנחנו אומרים משברך בכל שבת. אבל זה אינו מספיק. גם בשני וחמישי צריכים להגיד משברך, להתפלל עליהם. השם ישמור אותם. ויציל אותם כל צרה ובצוקה. ויחזרו לבתיהם לחיים טובים ושלום. נעשה גם משברך לפצועים שלנו של היום, לפצועו כמה אחדים. משברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם יצחק ויעקב. הוא יברך וישמור וינצור את הפצועים של עם ישראל, שנפצעו היום, שנפצעו קודם, הוא ישמור אותם, ירשע להם דברו, וירפאי רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אין הרפואה עליהם, אין הרפואה עליהם, יחזרו בריאים ושלמים לביתם, חיים טובים ושלום. נשמע את הסד בשאלות טובות ושעות ונחמות. וכן עצוב ונאמר אמן.